שלום וברכה, היום אנחנו נעסוק בנושא, אפשר לומר, מדהים, נתבונן ונכיר מי הם חכמינו זיכרונם לברכה, את הידיעות של חז"ל ברפואה המודרנית. זאת אומרת, הרבה אנשים היום מתפעלים מחוכמת הרפואה, באמת הרפואה התפתחה מאוד מאוד מאוד, ב-200 שנים האחרונות חוכמת הרפואה הגיעה להישגים מה שלא הגיע אלפי שנים לפני כן. בואו נבחח, האם חז"ל ידעו הרבה מהגילויים האלו, או שבאמת כל הכבוד רק לרופאים או למדענים או לאותם תגליתנים שגילו את הדברים האלו? אני מזמין אתכם לבוא ביחד ולראות את המקורות של הדברים שלב אחרי שלב, בכמה נקודות, בכמה אופנים שהמדע המודרני ואיך חכמינו זיכרונם לברכה כבר ידעו זאת לפני כן וכתבו את זה בתלמוד לפני כ-1500 שנה. אחד מהדברים המיוחדים, אפשר לומר, שהתקדמו בדורות האחרונים זה ההנשמה. הנשמה, בן אדם שמגיע לשלב כזה שהריאות שלו לא מסוגלות לתפקד לבד, הנשימה שלו נעצרת, אז יש הנשמה. היום בעידן המודרני כבר יש את המכונות שהן עושות את הפעולה של ההנשמה, אבל בתקופה הקודמת, לפני כמה עשרות שנים, גילו את ההנשמה מפה לפה. זאת אומרת, הנשמה מלאכותית, כשיש צורך דחוף להנשים בן אדם שמפסיק לנשום ואין איזה מכשור, אז עושים את זה הנשמה מפה לפה. השיטה הזאת היא יעילה מאוד והיא נכנסה לשימוש שנת 1962. למניין הנוצרים. ההנשמה הזאת, כולם התפעלו ממנה, וואו, הנה יש לנו עוד דרך לעזור לבן אדם לצאת מקשיי הנשימה שלו, להשיב את החיים כביכול ולגרום לו להמשיך לחיות, אפילו שהוא פסק לנשום, ובכן המקור לזה מובא בחז"ל. חז"ל דיברו על ההנשמה בילקוט שמעוני, בפרשת שלח לך, פרק י"ג, פסוק וישלח אותה משה. שם חז"ל כבר כותבים ומעידים שזה היה נהוג בשנים קודמות. זאת אומרת, לא רק שחז"ל הכירו את זה, גם זה היה הנורמה אז, לפני כ-3,300 שנה, וחז"ל מספרים שכאשר המרגלים הגיעו לארץ כנען, והם ראו את הענקים, פתאום הענקים ראו אנשים זרים שהם לא מכירים פה מהקריה, מהאזור, מארץ ישראל, צעקו עליהם, צבחו עליהם, מרוב בהלה נפלו כל המרגלים ולא יכלו לנשום. בני כנען שראו אנשים זרים שרועים על הרצפה באו לעזור להם ועשו להם הנשמה. וכך אומר המדרש, הגיעו המרגלים לחברון, צבח בהם תלמי צבחה אחת ונפלו על פניהם ארצה. התחילו מנפחים בפיהם אנשי כנען בפיהם של המרגלים כדי להחיותם עד שנתיישבה דעתם עליהם. אנחנו נוכחים לדעת שזה כתוב, זאת אומרת מי שלמד את המדרש כבר יכול לדעת את זה שיש דרך כזאת להחזיר את התפקוד הנשימתי לאדם גם באופן פרימיטיבי, זאת אומרת ללא מכשיר או מכשור חשמלי. נקודה הבאה, נקודה שגם קשורה למהלך הנשימתי של האדם, פה זה יותר של התינוק, ברפואה המודרנית זה נקרא פעולת האינטוביציה. זאת אומרת, מכניסים שפופרת לתוך הקנה של התינוק, קנה זה הצינור של הנשימה, דרך הפה או האף, ואז מנשימים אותו, את הבן אדם, באופן פרימיטיבי, על ידי נפיחות או על ידי מכשור. הדבר הזה הוא גם דבר חדש, שהוא נמצא בערך בעולם הרפואה כ-200 שנה, ובעל הטורים שהיה בערך קרוב למעלה מ-700 שנה כבר כותב שהמיילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השנית פרועה, המיילדות במצרים, שפרה, למה היא נקראת שפרה? אומר בעל הטורים בספר שמות פרק א' פסוק ט"ו, שדרך המיילדות שלפעמים שהוולד נולד מת, התינוק נולד מת, לוקחת המיילדת שפופרת של קנה ומשימה בתוכו, הכוונה בתוך הקנה של הילד, ומנפחת בו ומושיבה רוח לילד. וזה היה התפקיד של שפרה. שפרה לשון שפופרת. עד כאן דברי בעל הטורים. שוב פעם, מי שהיה לומד בעל הטורים, למדו אותו עוד לפני כ-200 שנה, כבר ידע את זה. לא היה צריך לחכות לרפואה.